כבר לפני כשנה היו במדינת ישראל למעלה ממיליון אזרחים הסובלים מחוסר ביטחון תזונתי. משבר הקורונה רק החמיר את המצב, ולמעגל המאיים הזה הצטרפו אזרחים רבים, חלקם כאלה שעוסקים בתחום התרבות והאומנות. זאת בגלל שהממשלה, שסגרה מצד אחד את מוסדות התרבות, לא דאגה לרשת ביטחון לעוסקים בתחום, אותם אלה שאיבדו את מקור פרנסתם בן רגע. תפקיד הממשלה הוא למעשה חובתה לדאוג שלא יהיה אדם אחד הרעב ללחם או הרעב לתרבות. זו תפקידה של הממשלה לפעול, ותפקידנו כאזרחים להזכיר לה את זה יום יום.